האדם הקדמון, כך אנו קוראים לבני אדם בתקופה הקדם היסטורית לפני כמיליון שנה. חייהם לא היו שונים מחייהם של החיות. גופם של הקדמונים היה מכוסה שיער סמיך שהגן עליהם מפני הקור ובקיץ מפני השמש הלוהטת. בתחילה היה מזונו העיקרי של האדם הקדמון, שורשים, עלים, אגוזים וגרעינים. הם צדו בעלי חיים ומפרוותם הכינו בגדים. רק לאחר כמה שנים למד האדם הקדמון להעביר אש, הוא החל לצלוט את בעלי החיים שצד על מנת לאוכלם. אנשי האדם הקדמון היו ציידים מוכשרים שהשתמשו בכלי אבן הקרויים גרזן יד ובכלי עץ מחודדים כדי לצוד פילים. כשמזג האוויר היה נוח, אנשי האדם הקדמון התגוררו תחת כיפת השמיים, בדרך כלל ליד מקורות מים, וכשהפך מזג האוויר לקר ויבש, עברו למערות. חומרי הבנייה שהיו לרשותם היו ענפים, גזעים ואורות, שבעזרתם בנו שוברי רוח, סוכות או אוהלים. נראה כי חלק מתרבותו של האדם הקדמון הייתה אומנות הציור. הצייר הקדמון צייר בעלי חיים על קירות ותקרות המערות, כשברבים מהם תקועים חיצים וחניתות. מטרת הציור הייתה להבטיח את הבטחת הציד. Ti va va Venga yeah.